על הדשא, עד עכשיו הכל הולך חלק לנבחרת מצרים בכדורגל, היא כבר רושמת שני ניצחונות באליפות אפריקה שמתקיימת הפעם בביתה. אבל מחוץ אחר הדשא, כולם עוסקים בדבר אחד, בטענות של דוגמנית, כי שחקני הנבחרת הטרידו אותה מינית באינסטגרם, בראשם הקשר עמר ווארדה, שגם תועד כביכול בסרטון בעל אופי מיני. حديث الناس كان عن قصة وصفت بالتحرش اللفظي بين عارضة أزياء مصرية وعدد من لاعبي المنتخب المصري. فتحت المسج لقيتها رد على الصورة اللي أنا كنت حطاها مصورها في الجيم، صورة البوكسينج جلوفز بتاعت الجيم. رسائل شتايم بألفاظ بذيئة جدا ما حدش يتحملها أبدا. הרשתות החברתיות געשו בעקבות הפצת התכתובות בין ווארדה לדוגמנית המצריה, והתאחדות הכדורגל המצרית החליטה להדיח אותו מהסגל. ועל הפקרה, עשן מנעים, אני אתכלם שאסלו מסריין ואלי ברה. נימר, ענדו עדית תחרש. ורונלדו, ענדו עדית תחרש. אך הדעות במצרים חלוקות. תחרוש, תחרוש, בגד למה חסלש, מפיש אחתיקק ולא כדה. חדי זה עמרו ווארדה, זה מריד, זה שחס מריד מועקד. בין מי שחושב שווארדה עבר את הגבול ופגע בכבודה של המדינה. בסרח אני חושב אני עמרו ווארדה ודע נפס ווודע מותחם מוסר את המוקף חריג ללגאיה. מוקף לא יליק באיסמו כלעב דאולי ולא יליק באיסמו מותחם מוסר. ובין מי שסבור שחרצו את דינו מהר מדי. עמרו ולדה זלמו, אללה العظيم, مش مستاهل الموضوع ده كله واوفر, الموضوع اوفر قوي. לפי הדיווחים, חבריו של ווארדה בנבחרת מצרים מנסים להחזירו לסגל. חברו והכוכב הגדול מוחמד סלאח צייץ שצריך להתייחס לאישה במלוא הכבוד, אך לא צריך לשלוח אותו לגרדום, ולכולם מגיעה הזדמנות שנייה. ווארדה כבר התנצל בקולו. انا بعتذر من اللي حصل مني وبعتذر لاهلي وبعتذر للعيبه وبعتذر للجهاز الفني واي حد زعل مني ما اديش مني اي حد ضايق قبل كده ما اديش مني انا اسف עוד לא ברור אם הכדורגלן המצרי אכן יחזור לסגל, אך הפרשה מעלה שוב לסדר היום את תופעת ההטרדות המיניות הפוסה במצרים. לפי מחקר של האום, 99% מהאנשים במצרים הוטרדו מינית לפחות פעם אחת בחייהן. אולי הפרשה הזאת של הכדורגלן המצרי תהפוך לקו פרשת מים בתולדות תנועת מיטו בארץ הנילוס.